לא, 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 חבר'ה, חבר'ה, אי אפשר ככה. כל יום שישי אתם לוקחים אופניים, מתלבשים בגדי אופניים, שמים קסדות על הראש, אתם מספרים לכולם שאתם הולכים לרכוב, ותראו אתכם. אתם יושבים, אוכלים, צוחקים. מה הולך פה? בנים, כל הציוד שלי, כל המצלמות, כל מה שיש לי זה התמונות סטילס האלה. כולם נרדמים פה, מה זה? Thank you.